הלו. עזרא מוניות שלום. למה אתם מזמינים מונית ולא יורדים? מה אתה אומר? למה אתם מזמינים מונית ולא יורדים? מי אמר שהזמנו מונית? אתם הזמנתם מונית, רגע, מופיע לי המספר שלכם, אתם הזמנתם מונית, הנהג שלי מחכה כבר 15 דקות בחוץ. סליחה, יש לך טעות, אדוני. איזה מספר חייגת? אני חייגתי ל-052-255-3285, זה המספר שלך? אתה התקשרת ל-0522-553-285. נכון, ואני הגעתי אלייך. זה המספר שמופיע לי בצג, אתם הזמנתם מונית והנהג שלי כבר בחוץ 20 דקות. אני לא הזמנתי מונית, יש לי אוטו. מה נזמין מונית? לאן? אני לא יודע גברת, אבל רשום לי בצג שאת הזמנת מונית. תגיד לי, מה קרה? המספר שלי 0522-553, אתה חייגת ל-3 במקום 2. זה בדיוק מה שמופיע לי בצג, גברת, זה בדיוק מה שמופיע לי בצג, הנהג שלי מחכה כבר 20 דקות, הוא מחכה כבר 20 דקות, ויש לי מלא לקוחות היום, ואתם לא יורדים. מה אני צריך לעשות עם זה? גברת, גברת, איזה מספר מופיע לך? גברת, אין בעיה, אנחנו ניצור איתך קשר, ואנחנו נשלח לך קנס, זה לא בסדר שאתם מזמינים מונית ולא יורדים, סליחה. אדוני, כן. תגיד, אתה נותן מספר, מה המספר שרשום לך בצג? מופיע לי בצג 052-255-3285, זה המספר שלך? כן, אבל אני לא הזמנתי מונית. אז למה מופיע לי? מי התקשר? אני לא יודעת, אני מושג, אני לא הזמנתי מונית. אז אני לא יודע, גברת. זה, הנהג שלי מחכה כבר 20 דקות, וזה על הזמן שלי, אנחנו מבזבזים כסף. אני לא הזמנתי מונית, בשביל אני צריכה מונית. לאן הזמינו מונית? אני לא יודע, מופיע לי המספר שלך, את הזמנת מונית, אני לא יודע מי הזמין מונית, אולי מישהו מהמספר שלך הזמין מונית, אני לא יודע, אבל... אדוני, לא הזמנתי מונית, אני לא צריכה מונית, בשביל אני צריכה מונית. אני לא יודע בשביל מה את צריכה מונית, אבל מגיע לך על זה קנס, כי הנהג שלי מחכה כבר 25 דקות וזה לא בסדר. אני אמרתי לך את המספר כבר 5 פעמים. באיזה רחוב? גברת, גברת, באיזה רחוב? תגיד באיזה רחוב? את מתכוונת לרדת או לא? הנהג שלי נמצא שם. תגיד לי באיזה רחוב הוא נמצא? שנייה, רק רגע. 4, הגעת לרכבת? 4. אני כבר עומד פה 10 דקות, מה קורה? גברת, הוא עומד פה, הוא עומד בכתובת, תסתכלי מתחת לבית ואת תראי שהוא עומד שם. תסתכלי, אני לא... רשום לנהג מונית איפה הוא נמצא. אני מדבר בקשר עם הנהג מונית. אוקיי, אין בעיה גברת, אנחנו נאתר אותך ואנחנו נגיע עם משטרה, זה לא בסדר. תגיד לי רק באיזה רחוב הוא נמצא? אני שוב אומר לך. רגע, למה אתה לא עונה לי על השאלה שלי? תקשיב לי, באיזה רחוב הוא מחכה? הוא מחכה ברחוב ויצמן. אבל אנחנו לא בוויצמן. אתם לא גרים בוויצמן? לא בטח. אז למה מהמספר הזה אתם מתקשרים ומזמינים מונית לוויצמן? תשמע, אני מצטערת מהערת, אני לא הזמנתי מונית וזה לא רחוב ויצמן. אוקיי, אין בעיה, גברת, אנחנו נדבר על זה עם המשטרה ואנחנו נראה. אין בעיה, להתראות. אין בעיה, גברת, אין בעיה. המשטרה תטפל בזה, אין בעיה, גברת.